מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון, שנזכה בעזרת השם לחגוג את החג הזה ואת שאר החגים בעזרתו יתברך במהרה בימינו בבית המקדש. נזכה כהנים בעבודתם, נהיים בדוכנם, ישראל במעמדם, יהי רצון. אמן. אמנם הושענא רבה זה רק ביום ראשון, אבל אנחנו כבר מתקרבים אוטוטו, אנחנו שם, ואני חושב שאנחנו מהשיעורים האחרונים עד, יהיה בשבת כמובן, אבל במסגרת כאן של הכולל יהיה רק היום נשאר, אז בעזרת השם נדבר קצת מעניינה די יומה, ענייני הושענא רבה. לפני שנתחיל, אני רוצה לומר משהו שראיתי לגבי ישיבה בסוכה. כף החיים מביא את דברי המערי וייל בתשובה. הוא אומר, מי שמקיים את מצוות סוכה, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. תודה רבה, תציע שאני מבוא. אדם שמקיים מצוות סוכה, כאילו נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. אומר, סוכה היא דומה לבית. למה? סוכה ידוע, מספיק לה, שלוש דפנות, לא צריך ארבע דפנות, אז זה הצורה של הבית. העולם דומה לבית, והתורה מתחלת בבית. אומר, כיוון שהסוכה היא מרמזת לתורה, לכן השיעור שלה בגובה עד 20 אמה. 20 אמה, כמה זה בתפחים? 120 תפחים. ש-120 זה אותם הימים שמשה רבנו היה בשמיים, 120 יום עד שהוריד לנו את הלוחות השניות. גם שני חייו של משה היו גם כן 120. אומר, מה השיעור המינימום של סוכה? 7 על 7 תפחים. אומר, זה כנגד 7 רקיעים שיש בשמיים. מוסיף כף החיים ואומר, כל זה דווקא כשעושה ומתנהג בסוכה, כהלכה ובקדושתה, ושומר בכל כללי ודקדוקי המצווה, אז נעשה שותף לקדוש ברוך הוא במעשה בראשית. יש לנו פה דבר גדול. זה לא רק מצוות עשה, זה לא רק כל רגע ורגע. כמו שאנחנו אומרים, ויהי בשלם סוכתו ומעונתו בציון. איזה שתי מצוות אנחנו קיימים עם כל הגוף, סוכה ויישוב ארץ ישראל. כבר שוב, יש גם מקווה. גם אדם שטובל במקווה, תגיד גבר, אין לו היום מצווה דאורייתא, אבל אישה, שהיא טובלת במקווה, אם שערה אחת תצא מהמים, לא כמעט המצווה. אולי זה יותר אפילו מסוכה, סוכה מספיק ראשו ורובו. מה שאם כן במקווה צריך יותר טוב. בכל אופן, המצוות שיש לנו בחג הזה, הן מצוות שקל מאוד לזכות בהם ולהרוויח אותם. יש לנו באמת את ההזדמנות לצבור עוד ועוד מצוות. יש לנו, בעזרת השם, ביום האחרון של החג, יום השביעי של החג, נקרא הושענא רבה. למה זה נקרא הושענא רבה? יש כמה וכמה טעמים שהוזכרו בפוסקים. בספר מטה משה מביא שאמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו עליו השלום, אני יחיד בעולמי, אתה יחיד בעולמך, עתיד אני לתת לבניך יום מיוחד לכפר בו עוונותיהם. וזהו יום הושענא רבה. הקדוש ברוך הוא אמר לאברהם אבינו, אני אחד ואתה אחד. למה? אברהם אבינו היה היחיד שהאמין בבורא עולם. בהתחלה כשהתחיל להאמין בבורא, הוא היה לבד. היה אברהם העברי, כולם צד אחד, והוא מעבר בצד השני התחיל להאמין בבורא עולם. והקדוש ברוך הוא נותן יום מיוחד לכפר בעוונותיהם. וזה יום הושענא רבה, למה? זה יוצא בתאריך כ"א בתשרי. אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא זה שם א' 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 י' א'. אם ניקח
כמה זה יוצא בגימטריה? גימטריה 21, דהיינו ביום כ"א בתשרי, יש לנו יום כפרה לעם ישראל. אמר הקדוש ברוך הוא לאברהם אבינו, אם לא יהיה להם כפרה בראש השנה, יש להם את יום הכיפורים. אם לא יום הכיפורים, בזכותך יהיה גם כן את יום הושענא רבה. שלושה זמנים האלו אנחנו נידונים למעשה, יש לנו פרקים בדין. ראש השנה זה יום הדין, בינוניים עד יום הכיפורים. ביום הכיפורים נחתמים, אבל עדיין אפשר לשנות. למה? כי עדיין הפתקים, פסקי הדין, נשארים בשמיים, עדיין לא נמסרים לביצוע. מתי זה נמסר לביצוע? החותמת הסופית זה בהושענא רבה. לאו דווקא בלילה, אלא ביום. כל היום כולו. דהיינו, אנחנו רגילים לשבת וללמוד כל הלילה כולו. להיות נאורים בלילה, לשבת וללמוד. זה מצוין, אבל כיוון שעיקר הדין הוא עד חצות הלילה. אבל כל היום כולו. גם אם האדם רוצה להרבות, לפעמים אדם לא יכול להיות ער כל הלילה. בפרט עכשיו, הנץ מאוחר. הנץ 6:40. מצאת שבת יתחיל את התיקון, קשה לו. שבת יוצאת בשעה 7 נגניח, הוא יתחיל בשעה 8 את התיקון. זה יותר מ-10 שעות לילה. לילה ארוך מאוד. הרבה אנשים קשה להם. אז צריך להזכיר קודם כל, העניין של הלימוד בלילה, מנהג ולא דין. דהיינו, אדם שיודע שאם הוא ילמד בלילה הזה, בשחרית, הוא יהיה רדום, הוא ישן. או הוא יתחיל את הלילה, בשעה 3-4 לפנות בוקר הוא ילך לישון, ומתי הוא יקום? ילך אחרי זה לסאטמר, שם הוא יתפלל, או בזכרון מוישה, אז הוא יפסיד זמן תפילה, יזמין זמן קריאת שמה. זה ודאי שאם זה מתנגש במשהו אחר, עדיף בוודאי לא להגיע למצב שזה מתנגש. אבל גם אדם שקשה לו מאוד לקרוא את ספר דברים, זה לא כזה קשה, זה לא הרבה זמן. הקושי מתחיל בחצי השני של הלילה. בדרך כלל עד 12-1 בלילה תלך ברחובות, תראה אנשים ערים. אפילו עד 11 בן אדם יכול לסיים את הסדר של עיקר התיקון, שזה לפחות, לכל הפחות, עד, יש לנו את החלק השני של התיקון, שזה שבעה קורתי ברית, תהילים עם שבעה קורתי ברית. טוב, בסדר, זה קשה לו מאוד, נו. אבל את העיקר, את ההתחלה, שיתחיל, זה בוודאי, יש לנו דבר טוב בזה. בכף החיים מביא בשם בן איש חי, למה קוראים לזה הושענא רבה? הוא אומר, אנחנו אחרי 51 ימי חסד ורחמים. מי למד אב? למד אב זה כבר נחשב ראש חודש אלול. יש לנו בחודש אלול 29 ימים, כ"ט. חודש אלול אף פעם הוא לא מעובר. תמיד יש כ"ט ימים. ואם נוסיף מראש השנה עד כ"א בתשרי עוד 21 יום, ביחד הגענו 51 ימים של חסד ורחמים. אז אנחנו באים ואומרים לבורא עולם, תושיע אותנו בזכות 51 ימים שבהם נתת לנו חסד ורחמים, אז תושיע אותנו ביום הזה. טעם נוסף, מכיוון שאומרים הרבה הושענות. היום אמרנו הושענות ליום רביעי. כמה דקות זה לוקח? זה לא לוקח הרבה זמן. אבל ביום הושענא רבה יש לנו בערך, כמו כל הימים, ביחד וקצת יותר. חוזרים בכל הקפה, כיום אנחנו מקיפים את הטבע פעם אחת. אבל בהושענא רבה אנחנו מקיפים את הטבע 7 פעמים. ובכל הקפה אנחנו אומרים, הושיענו בהקפת פעם אחת. פחות או יותר זה הנוסח של היום הראשון. פעם שנייה, זה פחות או יותר הנוסח הוא כביכול, אם יש לנו, ניקח את ההושענות, נחלק אותם, בערך חצי אנחנו אומרים בהושענא רבה, וחצי בשאר השישה ימים. לכן, בגלל שאומרים הרבה הושענות, לכן אנחנו אומרים, קוראים ליום הזה, הושענא רבה. דהיינו, הרבה הושענות. יש לנו רמז נוסף, אריה שאג מי לא יירא, אריה ראשי תיבות,
אלול, ראש השנה, יום הכיפורים, הושענא רבה. אם כן, הלילה הזה יש לנו בו הרבה הרבה יכולת לבוא ולתקן את מה שעדיין לא זכינו לתקן. גם בזה אפשר לומר, הקדוש ברוך הוא נתן לנו את זה, בסיום של שבעה ימים שבהם אנחנו מקיימים מצוות לרוב. כל אדם ואדם קנה ארבעת המינים. יש לך שבעה ימים שהוא נהנה ארבעת המינים. שבעה ימים שהיה בסוכה. כמה מצוות כל יהודי ויהודי עשה כשהיה בסוכה? כל רגע ורגע מצוות עשה. אנשים ישבו בסוכה לכל הפחות. בוא ניקח את הכי פחות שאדם, גם אם הוא מצטער והוא לא יכול לישום בסוכה, הוא הסתניס, הוא חולה. לשבת לאכול, הוא אוכל בסוכה. אוכל. יש לך כל יום את הכמה שעות שאדם נמצא בסוכה, אם זה שעתיים, אם זה שלוש, ניקח ונכפיל את זה כל רגע ורגע, כמה זכויות אנחנו מגיעים עד ימי הושענא רבה. מביא שיבולי הלקט, וגם רבנו הארי מביא את המשך הכוונות, שצריך להיות ער כל הלילה הזה, כי זה לילה שבו נידונים כל הנבראים, עוסקים בתורה הקדושה, חכמי המקובלים קבעו לנו בחצי הלילה הראשון חומש דברים, מדרש רבה וזאת הברכה, הדרה זוטה, ויש כאלה, אומרים, אני רוצה עם עוד דברים אחרים. אבל מי תיקן לנו להיות נאורים בלילה הזה? חכמי המקובלים. לכן, קודם כל תעשה את התיקון שלהם. כמו שאמרנו, אתה לא חייב להתחיל בשעה שהתחילו בבית הכנסת. אתה יכול בבית להתחיל, תתחיל את הנוסח בבית, תסיים, עד רבה, אחר כך אתה יכול להמשיך כשהציבור קורא את התיקון. אתה תשב ותלמד הלכה, תשב ותלמד גמרא, תשב, מה שאתה רוצה ללמוד, אתה יכול ללמוד אחר כך, אבל קודם כל תעשה את התיקון. בחצי השני, עושים את הסדר של לימוד, קוראים את התהילים עם שבעה קורתי ברית. אבל הנושא הזה של שבעה קורתי ברית, כשעושים את זה במהלך השנה, אומרים ויעבור כל פעם. כל פעם שעושים את הסליחות, רחמנא יתקלם וכו', אומרים גם ויעבור. בהושענא רבה אי אפשר לומר ויעבור. אנחנו לא אומרים י"ג מידות בחג. ולכן את זה לא אומרים. אבל יש לנו עוד שינוי בגלל זה. מביא הרב בספר ויקרא אברהם בשם מרן החידה. הוא אומר, שאומרים רחמנא יתקלם כימי דאברהם רחימה, עד עכשיו היינו רגילים לומר בדיל ויעבור. מה זה בדיל ויעבור? מה התרגום? בזכות אמירת ויעבור. אבל בהושענא רבה אתה לא אומר ויעבור. אז מה צריך לענות? רחמנא יתקלם כימי דאברהם רחימה, יענו הציבור אמן. לא יגידו בדיל ויעבור, אלא יענו הציבור אמן. קצת לפני חצות, חצי שעה לפני חצות נוהגים לקרוא קריאת שמה על המיטה, כמובן בלי נרקת המפיל, מכיוון שלא מתכננים ללכת לישון, נשארים ערים, אבל קוראים את קריאת שמה על המיטה, שמי שקרא מוקדם קצת יכוון שיהיה קריאת שמה בזמנה, גם כן, השנה זה יוצא מוצאי שבת, בדרך כלל במוצאי שבת אנשים קוראים קריאת שמה בזמן, לא קוראים מוקדם, לא מתפללים פלג המנחה בשבת, זה היום היחיד שתלך למוסי אופן שם פלג. המניין הראשון זה אחרי השקיעה. אין שם מניין לפני השקיעה בשבתות. אנחנו מצינו שכן אנשים מתפללים בפלאג, לא יבוא ולא יהיה אדם שהוא עונן, כדי שלא יפסיד את המצווה של תפילת ערבית, הוא לא יודע אם יקברו במוצאי שבת או לא, אז מציעים לו שיתפלל תפילת ערבית לפני השקיעה, ואז ממילא הוא עדיין לא נחשב עונן, כי הוא לא יכול לקבור, עדיין שבת, הוא יכול לעשות את התפילה שבפלג המנחה. זה מה שמציעים בדרך כלל כשיש חשש שלא יקברו במוצאי שבת. אם יקברו במוצאי שבת, בסדר, אז יתפלל במקום בשבע, יתפלל בעשר, לא נורא, יכול להתפלל, לא יפסיד את התפילה. החשש שלנו שלא יפסיד תפילה, לכן כן יש מקרים שהיו עושים בפלג המנחה, או יש לפעמים ילד שצריך לישון. בין שבע, שמונה, בקיץ, ימי הקיץ ארוכים מאוד. תיתן לו לישון בצאת שבת, הוא ילך לישון בשעה 9:30, עד ששבת, עד שהבדלה, עד ש... והוא מעדר במצוות, הוא גם יודע, אמר לך, צריך הבדלה, צריך כך, צריך כך. מה הפתרון? יאמר לו, יעשה ערבית בפלג המנחה, יעשה הבדלה, וילך לישון. אפשר.
אפשר את זה, זה פתרון לילד קטן, זה כן, אבל מעבר לזה אנחנו לא מוצאים את המציאות הזו שעושים כך. כותב, אחד מגורי הארי, אחד מגדולי התלמידים של רבנו הארי, קראו לו מהארי צמח, רבי אבא צמח, יש לו ספר נגיד ומצווה. הוא אומר, צריך להיזהר מאוד מאוד בתפילה ובכל המעשים בהושענא רבה, כי הדבר תלוי הרבה בתשובה ביום ההוא. כתוב גם כן בזוהר הקדוש, בפרשת ויחי. ויומד כיפורי, יומד תשובה. ואי לא טוב בתשובה, פקיד מלכה למחתם פתקין, ואי זכה בתשובה ולאו שלמותה כדי קייעות, תלניין לעד יומה בתראה דעצרת. דעות מן ההלכה, יבת תשובה שלמה, התקרו פתקין. ואי לא, עינון פתקין נפקין מבי מלכה, והתמסרה בידוד הסנטירה ודינה מתעביד. דהיינו, יום הכיפורים ידוע שזה יום תשובה. אבל לפעמים אדם לא חזר בתשובה, או לא חזר בתשובה כראוי. חזר בתשובה, אבל לא מספיק. לא הצליח לגמרי, עדיין יש לו צ'אנס ביום השענה רבה לבוא ולתקן. למה? כי ביום שמיני עצרת, הפתקים כבר נמסרים. הדין כבר יוצא לביצוע, את הנעשה אין להשיב. לכן זה יום שבו צריכים באמת להיזהר מאוד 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 איך שהאדם יתקן את עצמו. מופיע בזוהר בפרשת תרומה, שאם אדם ילך בלילה האחרון של החג, דהיינו בליל הושענא רבה, יצא למקום חשוך, מקום שאין בו שום אור מלבד אור הלבנה, יסתכל בצלם שלו, בצל של הצלם שלו, יסתכל. אם הצלם שלם, נגזר עליו חיים טובים ולשלום. אבל אם הצלם שלו לא שלם, שם יכול להיות שבאותה שנה נגזר עליו מיטה. מביא, אומר הרמב"ן על הפסוק, שר צילם מעליהם, מה זה? הוא אומר שבליל הושענא רבה, אותם האנשים שצריכים למות באותה שנה, אין להם את הצל של הגוף שלהם, אם יצאו למקום שיש בו את הירח. גם בשיר השירים כתוב, עד שיפוח היום ונסו הצללים. עד שיפוח היום זה יום המוות, יצא הרוח של האדם מגופו. מה זה ונסו הצללים? כשנסו הצללים ביום הושענא רבה. היו נוהגים פעם אנשים לצאת, עוטפים את עצמם בסדין, ויוצאים למקום שיש בו את אור הלבנה, ופושטים מעליהם את הסדין, נשארים ערומים ובודקים, פושטים ידיים, רגליים, ולפי זה, אם מצאו צל, מצוין. אם היה חסר אחד מהאצבעות בצד ימין, חס ושלום, אחד הבנים. אם יד שמאל, אחת הבנות. כותב על זה הרמ"א בדרכי משה, שזה לא מדובר על הצל הרגיל. למה? תלך עכשיו בשמש, תעמוד בכיוון של השמש, יהיה צל. תעמוד בשמש, תעשה עם היד, ככה, ככה, יחסר לך איזה אצבע, יחסר לך משהו מהגוף. הצל הוא צל. אלא, הוא אומר, זה צל של הצל. מה זה אנחנו לא יודעים. ולכן, אומר הרמ"א, שאדם לא יעשה את זה. למה? כי יכול להיות שנגזר עליו באמת שנה טובה. נגזר עליו לאורך ימים ושנות חיים. אבל הוא הולך, מסתכל בצל, והוא לא יודע. ואז, חס ושלום, בגלל שהוא יסתכל, מתחיל מראה שחורה. תבוא עכשיו לבן אדם, תגיד לו, על פי הזוהר הקדוש, שנה אחרונה, מה עובר על אותו האדם? זה פעם אחרונה שתראה אותו. מאותו יום הוא ייכנס לבית, יישב ויבכה, ועד שבאמת יהיה לו מראה שחורה, ויגרום לעצמו באופן פסיכולוגי להגיע למצב קשה והוא ימות. יגיע, אפשר. אדם יכול לגרום לעצמו צער כל כך גדול עד שיגיע חס ושלום לידי מיטה. אומר הרמ"א, זה משהו מעניין, אומר אדם יכול לגרום לעצמו, דהיינו, נגזר עליו חיים. אבל הוא, בגלל שהוא התנהג לא בדרך הבריאות, לא כהוגן, הוא גרם לעצמו צער והגיע עד מצב של בר מינן יגיע למצב כזה. ולכן היום אף אחד לא עושה דבר כזה, אף אחד לא מבין בזה. זה בכלל כף החיים מביא ואומר, לא מדובר רק כשיש את הלבנה. אומר, צריך שיהיה גם כוכב לבנה.
זה עוד משהו, זה לא רק הלבנה עצמה. לכן, במצב הזה אנחנו מציעים ואומרים, אדם לא יעשה דבר כזה. קודם כל, חבל על הזמן. פעם, כדי להגיע למקום חשוך, צא מהבית, מקום שלא דולק בונר, הכל חשוך. היום, אתה צריך ללכת למעמקי היער, וכולי אי ואולי, למה לפעמים זה מתחת הכביש, המנורות של הכביש מאירות. אז מה, איפה יש לך? תשרוף לילה שלם בשביל דבר כזה, וגם אנחנו לא יודעים מה זה, לכן אדם לא יעשה כדבר הזה. אמנם, מביא בשער הכוונות, בשם הרקנתי, שהיה אדם אחד שהלך ובדק, וראה שחסר מהצל שלו. חזר והתפלל ובכה וחזר בתשובה, יצא אחר כך ובדק, והיה הצל שלו שלם. למה אנחנו מביאים את הסיפור הזה? שנדע. שביום הזה, מי שחוזר בתשובה באמת, מי שיקיים את התיקון כמו שצריך, זה דבר שיכול להציל אותו מן הקצה אל הקצה. כל הגזר דין שנגזר, גם אם נחתם ביום הכיפורים, לא טוב, יכול לשנות את זה ביום או שענה רבה. אמנם, העיקר זה עד חצות. אבל גם אחרי חצות, כמו שאמרנו, כל היום כולו, עד השקיעה, יש עניין לשוב בתשובה שלמה, ושב ורפא לו. דנו הפוסקים מה הדין אבל על אחד משבעה קרובים לגבי תיקון ללא שענה רבה. כל אדם שנפטר לו אחד משבעה קרובים מיום טוב ראשון של חג ועד היום, או יותר נכון, עד יום או שענה רבה, הוא נקרא אבל. אמנם בחג לא יושבים שבעה. בחג ההלכה היא אין אבלות בפרסיה. מתי מתחילים לשבת שבעה אותם האנשים? באיסרו חג. אחרי שמחת תורה, רק אז הם יתחילו לשבת שבעה. אבל כבר עכשיו הם צריכים לנהוג אבלות בפרסיה. לא אבלות, אבלות בצינה. דהיינו, אסור להם לבוא וללמוד תורה. זה הדבר שנוגע לנו. למה? תורת השם היא משמחת. אתה רוצה לומר לאותו אבל לבוא ולשמוח? אסור. הוא צריך לשבת ולא לשמוח. מותר לו ללמוד רק הלכות אבלות. אמנם יש יוצא מן הכלל, סבא כשהיה אבל, ראינו אותו עוסק גם בדברים אחרים. אבל סבא זה עניין של פיקוח נפש. אצלו שהוא לא היה לומד, זה משהו שקשה מאוד לנתק אותו מהלימוד, ולכן הוא היה מקל בדבר לעצמו. אבל ההוראה בצורה גורפת לכולם, חוץ מיחידי סגולה, לא לומדים. מה יעשה בליל הושענא רבה? לכאורה, התיקון זה לימוד. קוראים ספר דברים, מדרש, אידרה. תגיד אידרה, אולי זה, הוא לא נהנה מזה, זה בארמית, הוא לא מבין כלום. אבל מדרש, כל מי שקורא מדרש וזאת הברכה, יש מי שלא נהנה מהמדרש? איזה יפה המדרש, איך אתה פתאום קראת מקודם את הפסוקים, פתאום אתה רואה במדרש את ההסברים, זה הכי כיף שיש. אבל כתבו הפוסקים שאבל בלילה הזה יגיע גם כן לבית הכנסת, יישב במקום המיוחד שלו ויקרא את התיקון ביחד עם כל הציבור. זה המנהג בארץ ישראל. מקשה על זה רבי חיים פלאג'י בשו"ת לב חיים. הוא אומר, הרי אבל חייב בצנעה, אבלות בצנעה. למה אתה אומר לבוא לבית הכנסת? שישאר בבית ולא יקרא את התיקון. הוא אומר, אולי בגלל שבארץ ישראל נהגו כפי הרמב״ם. הרמב״ם סובר שבחג אין אבלות, אפילו שבצנעה. דהיינו, החג דוחה הכל, שום דבר. כל האבלות מתחילה מתי? אך ורק באיסרו חג. עד אז אין שום אבלות. אם אין שום אבלות, צריך לעשות את התיקון. דבר נוסף, תראה תוספת טהרת המים, מכיוון שהלימוד הזה קבוע. בכל בית כנסת יש לימוד. אדם שלא יגיע, סליחה, זה הפך להיות כמו חלק מהתפילה. תפילת שחרית, אתה אומר לו להתפלל, הוא קורא קורבנות. קורבנות זה לא תורה. הוא קורא את עקדת יצחק. הוא קורא את הברייתא של, את המשניות שאיזה הוא מקומן. את דבר רבי ישמעאל, את הברייתא. כל זה תורה. אפילו האחים, מכיוון שזה תיקוני התפילה, אין דיני אבלות בזה. גם אבל בשבעת ימי אבלות, קורא את הנוסח הזה. כמו כל יום בתפילה. אותו דבר גם פה, זה הפך להיות חלק. זה התפילה, זה הלימוד של הושענא רבה, זה חלק מהסדר היום. המהרשד"ם, בעל דעת תורה, תירץ,
אומר, מי שלא יבוא בהושענא רבה בבית הכנסת, כל החברים שלו ירגישו. כל שנה הוא הראשון שמגיע. פתאום הוא לא בא. איפה ראובן? זה בגלל שאבא שלו נפטר. אם כן, זה הופך להיות אבלות שבפרעסיה. מצינו כן זה, רבנו תם, כשהיה אבל, הגיע בשבת לבית הכנסת. ועלה לתורה עליית שלישי. אפילו שאבל אסור בתלמוד תורה ואסור גם לעלות לתורה. אבל בתוך, בשבת של האבלות אסור לו. אבל אמר רבנו תם, מכיוון שהוא קבוע היה עולה לתורה. כל שבוע עליית שלישי, העלייה שלו. אצל האשכנזים, העלייה הכי חשובה, זו עליית שלישי. אצלנו הספרדים, עליית שישי. לפי המקובלים, שישי יותר חשוב משלישי. אבל הוא היה עולה קבוע. ברגע שאתה נכנס לבית הכנסת, רואה את רבנו תם בעליית שלישי, נשאר במקומו. מה אתה אומר? למה הרב לא עלה לתורה? כי הוא אבל. שלא יעבוד בפרסיה. הרב עלה לתורה. לומדים מזה הלכה, שבאמת אדם שהגיע לבית הכנסת, וחברו לא ידע שאותו האדם אבל, או לחילופין, לא ידע שאסור לו לעלות לתורה. ראה אותו, קנה לו עלייה. קנה לו עליית מפתיר. מפתיר... אם... למה שיצא? הוא רוצה להיות בבית כנסת. זה שבת. אם הוא יצא הוא מראה אבלות. כן, אבל כשהוא יוצא החוצה, הוא מראה אבלות. אם אותו החבר קנה לו ובא בשקט, אמר לו, קניתי עלייה. טוב, יכול לומר לו. אולי זה לא יהיה אבלות שבפרסיה. אבל לפעמים, בפרט אצל אחינו האשכנזים, מכריזים בשם. הקונה שקונה לאדם לא מספר לו שהוא קנה. מגיע החזן ואומר, יעמוד, ואז הקונה אומר את השם של אותו אחד שהוא קנה לו. מזכירים את השם שלו. אם הוא לא יעלה, זה יהיה אבלות בפרסיה. ולכן במצב כזה גם כן יעלה לתורה, אפילו שהוא בתוך אבלות ואסור ללמוד תורה, מכיוון שלא יהיה אבלות בפרסיה, מותר. אותו דבר גם פה, שלא יהיה אבלות בפרסיה, מותר לאבלים לשבת ולקרוא את הסדר של התיקון. בפרט, עם אותה המשפחה, ישנה משפחות שבהושענא רבה, הם מתכנסים כל המשפחה יחד, עושים את זה בסוכה, או של האבא, או של אחד האחים הגדולים, יושבים לומדים שם כל הלילה. בבוקר הם הולכים לבית כנסת להתפלל. אבל עד התפילה הם יושבים ולומדים את כל סדר התיקון בסוכה. עד רבה, יש בזה גם מעלה, אם לא מפריעים לשכנים, צריכים לראות, גזל שינה זה אסור. אבל מצד שני, אם לא מפריעים לשכנים, כל רגע ורגע מקיימים מצוות עשה. אז יש בזה מעלה. אומנם לגבי תפילה אנחנו אומרים שעדיף שהאדם יתפלל בבית הכנסת. למה? בית כנסת זה מקום שהתפילה נשמעת. אבל לגבי לימוד, הגמרא אומרת שאם זה דבר שהוא משנן, יכול בסוכה. דבר שצריך לעיין בו, עדיף שיעשה את זה בבית ולא יסבול בסוכה. לפעמים גם בלילה יש אוויר טוב, אפילו לעיין הוא יכול בסוכה. כל שכן, את התיקון הוא רוצה לעשות בסוכה. בפרט מביאים כיבוד. מביאים כיבוד, במקום שבן אדם כל רגע יצא לסוכה, כל שעה, שעה וחצי רוצה לאכול משהו, יושבים כבר בסוכה, אוכלים שם, לומדים שם, עושים את כל סדר התיקון שם, זה דבר שהוא דבר מבורך. אותה המשפחה יש לה עכשיו אבלות. פתאום כולם לא יבואו. אין לך פרסיה יותר גדול מזה. או בית כנסת, שכל האחים מתפעלים כולם באותו בית כנסת. לפעמים הם חצי מהמניין. פתאום הם לא באים. כל שנה הם תופסים פיקוד. זה אומר את התהילים, זה כך. כל אחד מהם, פתאום הם לא באים. יש לך אבלות בפרסיה יותר גדולה מזו, לכם בזה צריכים להיות זהירים שאותם האנשים שלצערנו אבלים, כן יבואו וינהגו לפי המנהג של לקרוא את התיקון בבית הכנסת. לא, זה אבלות בפרסיה, זה כמו אנחנו לא... גם היום, בבית שלהם, גם בבית, הם לא יושבים לא על הרצפה ולא... הם קוראים על אבא ואמא קוראים בירושלים, ומיד אחר כך מחליפים את החולצה. בלוויה קוראים, מיד אחר כך מחליפים חולצה. על שאר קרובים לא קוראים. שאר קרובים הם קוראים רק אחרי... באיסרו חג.
זה, יש לנו שלא יהיה אבלות בפרסיה, באמת, אפילו בזה. אני חושב שרק על, רק בירושלים קוראים על אבא ואמא. אני חושב שבשאר הארץ גם זה לא. שלא נוהגים בכלל. אני לא בטוח לגבי זה, אבל יש בזה את העניין הזה של לא לנהוג בפרסיה, ואנחנו בשמחת החג לא מפריעים לשמחה של החג עם האבלות. אמנם אותו האדם אמר לי אחד כזה. אבא שלו נפטר ביום טוב ראשון של סוכות. הם עשו לוויה מוצאי יום טוב. הוא אומר, היה להם שבעה שבועיים. הוא אומר, שבוע הראשון של החג. הוא אומר, לא יכלנו לשמוח, לא יכלנו כלום. כך הוא מספר. היו עצובים מאוד. זה השבוע הראשון. אחר כך מי ישרו חג, הם ישבו שבעה בפועל. אז זה כביכול שבועיים שהם היו באבלות, פרקו את הצער שלהם, אבל זה קשה מאוד, אותם השבועיים. אנשים שעברו את זה, יכולים להעיד כמה זה היה להם קשה. טוב, יש מנהג שנהגו לטבול בבוקר, בעלות השחר, 5:28 זה יוצא, באדם רוצה קצת לפני ללכת לטבול, בסדר? יש עניין להיטהר, מנהג טוב, זה לא הלכה, זה לא דין, זה לא כמו בראש השנה, הר כיפור, שאמרנו צריך לטבול, יש כבר כמעט הלכה, זה פה זה מנהג טוב, מי שרוצה ללכת לטבול, ילך ויטבול, אבל אדם שיודע שיכול להיות שהוא יתקרר, הוא אומר, עדיף שלא יטבול, שלא לא יחמיר בדבר, שהוא לא, הוא לא דין, ובפועל, בסוף, הוא יגיע מזה לידי צער, עדיף שלא ינהג כך. לעומת זאת, אדם שרואה שהוא עייף, ויודע שאם עכשיו הוא הולך למקווה וטובל, בפרט אם הוא יטבול במים הקרים, הוא הולך ומתעורר, התפילה שלו, הוא יהיה בערנות גדולה, אחרי מקווה קר, מי יכול להירדם? כמה שעות להתאושש מזה, לא? אז הוא בזכות זה התפלל בדבקות ובשמחה, תפילה שלו שענה רבה, אז זה בוודאי שעדיף שאותו האדם ילך ויטבול במקווה, גם אם לא היה עניין, הייתי אומר לו ללכת לטבול במקווה. כל שכן שיש עניין וזה מנהג טוב. כשיגיע עלות השחר, כולם קמים ונוטלים את ידיהם. למה? יש לנו מחלוקת למה בבוקר אנחנו נוטלים ידיים. דעת הראש, אדם יושן בלילה, לא יכול להיות שלא נגע במקומות המחוסים. הוא מגרד פה, מגרד שם, נוגע במקומות המחוסים. אתה עכשיו קם, רוצה להגיע לתפילת שחרית, צריך לטול ידיים. תקנו לך נטילה בברכה. לדעת הראש, גם אדם שיכנס לבית הכיסא לפני תפילת מנחה, ויוצא, גם כן צריך לטול את ידיו בברכה. למה? נטמעו ידיו כשהיה בית הכיסא, נגע במקומות המחוסים, יוצא, הולך להתפלל, לא מספיק אשר יצר, שיעשה נטילה לכבוד התפילה 6 פעמים, ואחר כך יברך על נטילת ידיים. זה שיטת הראש. שיטת הרמב״ם, כל תפילה צריך לטול ידיים, ובכל תפילה צריך עם ברכה. לפי שיטתם, לפי דברי הראש, הייתי ער כל הלילה, לא נגעתי במקומות המחוסים. אני לא צריך לטול ידיים לשחרית. למה? היית ער כל הלילה. למה תטול ידיים? אין שום בעיה. לפי הרמב״ם, בגלל שאתה נותן לתפילה, אפילו אם אתה לא יודע טומאה לידיים, צריך לברך. יצטרכו לטילת ידיים בבוקר עם ברכה. הרשב"א, זו שיטה שלישית, הרשב"א אומר, חדשים לבקרים, רבה אמונתך. אנחנו קמים בבוקר חדשים, אנחנו כמו הכהן שקם לעבודת הבורא, כהן הולך ונוטל ידיו מהכיור, כך גם אנחנו נוטלים ידיים בבוקר וצריכים לברך. אז לפי דברי הרשב"א, גם כן יצטרכו בברכה. לעומת זאת יש לנו את הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר, למה צריך לטול ידיים בבוקר? מכיוון שאדם ישן בלילה, תואם טעם של מוות, טעים טעמה דמותה. אתה קם בבוקר, צריך לטול ידיים, לתאר את הידיים כי שרתה רוח רעה של טעמה דמותה. אם כן, כשאדם היה ער כל הלילה, לא שרתה עליו הרוח רעה הזו. הוא לא טעים טעמה דמותה. לא יצטרך לטול ידיים לפי המקובלים, לפי הזוהר הקדוש. אבל להלכה עסק לנו מרן בסימן ד' סעיף י' ג' כפי כל השיטות מלכתחילה, דהיינו, תמיד אנחנו נצריך נטילת ידיים בעמוד השחר, גם אדם שישן בלילה, קם בשעה 3 לפנות בוקר, מתחיל ללמוד תורה. הוא קם בשלוש, הוא נוטל ידיים בברכה. הוא ישן
מלפני חצות עד 3 לפנות בוקר, נותן עדיין בברכה לפי כל הדעות. אחר כך מגיע עלות השחר עוד פעם, מה הוא עושה? הוא הולך ונותן עדיין עוד פעם. אפילו שהוא נאור, הוא ער, אפילו אחי. כך פוסק לנו מרן בסימן ד'. אם כן, גם בלילה הזו שאנחנו ערים כל הלילה, בבוקר הולכים ונוטלים ידיים, אם זה אולי כדי להסיר רוח רעה ששורה מחמת הלילה, לא מחמת השינה, ואם זה בגלל מנהגו שעולם כדברי הרשב"א, אנחנו נוהגים כך. אחינו האשכנזים, המשנה ברורה פוסק להם, שאומנם לא מברכים בבוקר על נטיית ידיים, אבל אם הלך לבית הכיסא, הוא אומר, היות ולפי הראש צריך לברך, לפי הרמב״ם צריך לברך, לפי הרשב"א צריך לברך, לכן המנהג שלהם מברכים גם על נטילת ידיים וגם את אחר כך ברכת אשר יצר. ספרדי ששומע אשכנזי מברך את הברכה הזו, כיצד ינהג? הרי אנחנו לא יכולים לברך על נטילת ידיים. הוא מברך על נטילת ידיים. מה אני ינהג? יגיד ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, כמו כל אותם הברכות שהם מברכים ואנחנו לא, למשל ברכת ההלל בראש חודש, הם מברכים, למרות שזה לא הלל שלם, אנחנו לא מברכים. אנחנו אומרים, אל תענה אחריו, אמן, אלא תגיד ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אותו דבר, גם כשהם מניחים תפילין, הוא מברך על מצוות תפילין. אנחנו מברכים רק להניח תפילין. כשהוא מברך על מצוות תפילין, גם בזה, העצה היא, תגיד ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. אותו דבר גם פה, בברכת על נטיית ידיים. אבל, אם יש לך אדם שישן כל הלילה, אתה בא ומאיר אותו בעלות השחר, הוא אומר לך, תאיר אותי, אני רוצה לקום להתפלל שחרית. אתה בא ומאיר אותו. הוא עכשיו נוטל ידיים ומברך על נטילת ידיים כתקנה. תגיד לו, תחכה רגע, גם אני נוטל ידיים עכשיו, אני שותק. תכוון עליי, תוציא אותי ידי חובה, אני אענה אמן. למה? מכיוון שלפי הראש צריך, לפי הראש אמרנו לא צריך לברך, אבל לפי הרמב״ם צריך, לפי הרשב"א צריך. יש לנו פה מישהו שמברך כדת וכדין. לפחות שיוציא אותי ידי חובה. אם יש לי אדם כזה, זה העצה הייעוצה שאנחנו נגיד לאדם שיאמר לו. אדם שהיה נאור כל הלילה, לא יכול להמשיך ללמוד אחרי עלות השחר, אלא צריך לברך את ברכות השחר, כולל ברכות התורה. למה? ברכות התורה שאדם מברך, זה עד שהוא ילך לישון בלילה, וגם אם לא ישן בלילה, עד עמוד השחר שלמחרת. אז אתה מגיע משבת, הלכת לישון בשבת, קמת למנחה, אחר כך היית ער עד הבוקר. לא התחייבת ברכות השחר. אמנם רב בן ישחי אומר שמי שישן ביום, יברך בלי שם ומלכות. יערר שם ומלכות על ברכות התורה, אבל מצד חיוב, יש לנו על ההלכה, גם בן ישחי מודה, שלא חייב לברך את ברכות התורה, לא יכול לברך בברכות בשם ומלכות. מתי יברך? רק בעמוד השחר של יום או שענה רבה. גם ברכת אשר יצר, אם לא יצא לנקביו, לא מברך. רק אחינו האשכנזים, כשקמים בבוקר, אפילו אם לא יצא לנקביו, מברכים אשר יצר. לפעמים אתה רואה אותו, הוא מגיע לבית הכנסת, הוא מתחיל בכל, הוא מתחיל על נטילת ידיים. אחרי זה אשר יצר. תשאל אותו, היית בשירותים? מה? הוא נוהג לפי דברי הרמה בסימן ד' שמיישב את דברי ארוחות חיים שאפשר לברך ברכת אשר יצר. הוא אומר, כי כשאדם מתעורר זה גם כן חלק מהעניין של השליטה על הסוגרים והכל, לכן יש בזה גם כן ברכת אשר יצר, כך הוא מיישב, אבל אנחנו ספרדים לא מברכים אשר יצר אם לא הולכים להתפנות. מה? כל שאר ברכות השחר וברכות התורה, אנחנו הספרדים מברכים כרגיל. אחינו האשכנזים, הם לא מברכים. ולכן תראה, יבואו לבית הכנסת שלך כל מיני אשכנזים שיודעים הלכה, יגידו לך, בירכת כבר ברכות השחר? אתה אומר לו, לא, עוד לא. תכוון עליי, תכוון עליי. מה, הוא לא יודע לקרוא? הוא יודע לקרוא. אבל, מכיוון שהם לא יכולים לברך את ברכות השחר, לנו יש מנהג. אנחנו מגיע המנהג, יכולים לברך. הם לא יכולים, ולכן הם מחפשים מי שיוציא אותם ידי חובה של ברכות השחר, או מי שישן. כמה פעמים הגעתי להתפלל אצל אחינו האשכנזים,
יום שישי בנצח חמה. אני נכנס, ניגשים אליי. אתה ישנת הלילה? כן. בירחת כבר ברכות השחר? אז, למה? אמר לך, הייתי ער כל הלילה, בוא תכוון עליי. תוציא אותי ידי חובה. לפעמים כבר בירחתי, לפעמים לא, אבל בכל אופן, אתה רואה אותם שהם נזהרים בזה ומחפשים מי שיוציא אותם ידי חובה? טוב. זה ההלכה להם, אנחנו מברכים את כל ברכות התורה, כולל ברכת אלוקיי נשמה שנתת בי, אבל יש לנו בכל השנה כולה, אנחנו משתדלים להסמיך את אשר יצר לאלוקיי נשמה, מכיוון שאלוקיי נשמה לא פותחת בברוך. לכן, גם פה, אדם שיודע שהוא צריך עוד מעט להתחיל את ברכות השחר, והוא מרגיש שהוא צריך עם קוו, אחרי שהולך, מברך אשר יצר, כבר הגיע עלות השחר, אפילו שהוא עוד לא התחיל את ברכות התורה והכל, יסמוך מיד, אחרי אשר יצר, יגיד אלוקיי נשמה, עד המחזיר נשמות לפגרים מתים, ימשיך את זה, לפחות שירוויח, שזה יהיה ברכה הסמוכה לחברתה, מכיוון שאיננה פותחת בברוך. בשבת, אדם שהולך לישון, לא יאמר אני הולך לישון כדי שיהיה לי כוח בו שענה רבה. שלא יראה שהוא מכין את עצמו. מותר לישון בשבת, שינה בשבת, תענוג. אדם רוצה ליהנות מהשבת, אפילו האריזה על היה הולך לישון בשבת. אין בעיה, אדם רוצה לישון בשבת, ילך לישון. אבל אפילו אם הוא ישן יותר מההרגל שלו, בדרך כלל הוא ישן שעה, עכשיו הוא הולך ישן 3 שעות, 4 שעות. כולם יודעים למה הוא ישן 3-4 שעות, בגלל שענה רבה. אבל הוא לא מדבר. הוא נהנה בשבת מהשינה או לא? הוא נהנה. אז כאילו הוא נהנה בשבת. מה שאחר כך, בזכות זה, יהיה ער כל הלילה, זה משהו אחר. אין שום בעיה בדבר. אמנם, מרן אומר לנו בסימן תפרש סמך דלת, בסעיף א', ביום שביעי שהוא שענה רבה נוהגים להרבות במזמורים כמו ביום טוב. דהיינו, היו אומרים, השמיים מספרים כבוד, כן? עד ברוך שאמר את כל התוספות, עד הודו, הודו השם כי טוב כי עולם חסדו, כל מה שאנחנו אומרים בשבת, היו אומרים גם בהושענא רבה לפי מה שמרן אומר לנו. אבל מנהג חכמי בית אל לא כך. ולכן אנחנו לא אומרים את התוספות האלה, אבל כן אנחנו מוסיפים שני שינויים יש לנו בהושענא רבה. אנחנו אומרים השם הוא האלוקים בתפילה, בשם מלך, אחרי רוממך, לא אומרים ישר השם מלך, אלא קודם השם הוא האלוקים. אחר כך יגידו את השם מלך. סיימו חי העולמים, סיימו השתבח, גם שם אומרים, כמו בעשרת ימי תשובה, שיר המעלות ממעמקים קראתיך השם. אם החזן שכח, לא שם לב, התחיל כבר קדיש וברכו, ימשיכו איתו, לא יעשו הפסק בין ברכו לבין הברכות. אבל מן הראוי ש... חזן יכין את עצמו, יסמן לו שהוא צריך אחרי חי העולמים לומר שיר המעלות. יש כאלה גבאים שיש להם קול גבוה. החזן אומר חי העולמים, הוא אומר אמן ושיר המעלות מיד. גם אם החזן רצה להתחיל להתגדל, הוא מחכה לגבאי שבפרט אם הוא משלם לו, הוא לא רוצה לריב איתו. ירים עם הגבאי, לא ישלם לו טוב. אחרי זה יגיד זה לא חזן טוב. אז הוא מחכה שהגבאי יהיה בשקט. ואז הגבי הזה מזכיר לו את השיר המעלות, זה דבר שהוא טוב. אחר כך, אנחנו בעקפות מתפללים על הגשם. למה? לפי שבחג נידונים על המים, אז אנחנו מבקשים שתהיה שנה גשומה ולא תהיה שנה שכונה, שיהיה לנו בעזרת השם שנה מרובת גשמים, שירדו גשמים לרצון, לא בזעף, איך אומרים, שירדו בצורה טובה בימים שהאנשים לילי רביעי ולילי שבתות, זה הכי טוב. כי אז אנשים לא נמצאים ברחובות. אבל, היום נמצאים תמיד ברחובות, אבל בכל אופן, שלא ירדו גשמי זעף, יש לנו לפעמים מגיע ביום אחד גשם, הכל נהיה הצפות, נהיה לאנשים נזקים, נהיה דברים. אני לא מדבר על הסכנה שלפעמים קורית. פה בארץ יחסית, זה עוד דבר נדיר, העניין הזה של הסכנה. היה לנו את האסון בנחל, והיה במעלית אותם הזוג שהיה הצפה והשם ירחם, אבל בדרך כלל, על פי רוב, סכנה כאן בארץ כמעט ואין. אבל נזקים זה גם כן דבר שאמור לכאוב לנו. אנשים פתאום גרים בקומת קרקע, הבית שלהם מוצף,
עוד דברים, גרים קצת, זה כמה מדרגות מתחת, ויש להם נזק גדול, צריכים את כל התשתית מחדש, חשמל, דברים, נזקים, למצוא בית אחר, אנחנו צריכים להתפלל על זה, זה הזמן, להתפלל בהושענא רבה, שירדו גשמים, אבל גשמי ברכה, לא בזעף, לא יותר מדי, ירד כמו שצריך, זה הברכה הגדולה שיהיה בשבילנו. כמו שאמרנו, מקיפים שבע פעמים את התיבה, ולמה אנחנו מקיפים שבע פעמים את התיבה? כך היו נוהגים במקדש. היום אין לנו בית המקדש, אבל ונשלמה פרים שפתנו. איפה כל השבוע כולו קראנו את העליות? היום, ביום הרביעי, קראנו את הקורבנות. ונשלמה פרים שפתנו, כאילו אנחנו הקרבנו קורבנות. אז איפה המזבח שלנו? התיבה. אם כן, על אותה תיבה שבה אנחנו קוראים את קריאת התורה, אותה אנחנו צריכים להקיף, זה שבע פעמים שהם סובבים. ולמה שבע פעמים מסובבים? כמו שכבשו את יריחו, העיר הראשונה שכבשו אותה בארץ ישראל, הקיפו אותה שבע פעמים, ונפלו החומות. אותו דבר, גם אנחנו מקיפים את התיבה שבע פעמים עם הלולב. אדם שאין לו לולב לא יקיף את התיבה. יחכה שחבר שלו יסיים הקפה, ייקח ממנו ויקיף. לא יקיף בלי הלולב, מקיפים רק עם הלולב. אנחנו הספרדים לא נוהגים לקחת את הערבות בהקפות איתנו. יש חלק מעם ישראל שבהקפות הם לוקחים גם את הערבות, את חמש בדי הערבה שאיתם צריכים לעשות חבטת הערבה, הם מקיפים כבר את התיבה גם עם הערבות. אנחנו לא נהגנו כך, אנחנו רק עם הלולבים. צריך חזן להיות קשוב לציבור, מכיוון שהציבור היו ערים כל הלילה, לא יאריך יותר מדי. אני לא אומר שירוץ יותר מדי, יבלע מילים. יאמר מילה במילה, אבל לא ינגן. יש שם פתאום מזכירים שמה ישראל, מזכירים רחמנה, מזכירים עננו. אז הוא מתחיל עם החזנות, עננו, מתחיל. עשו, תורך ציבור, שלא יעשה כדבר הזה. יזכור שהציבור היו ערים בלילה, אמנם הוא נהנה להאריך, אבל הציבור, מה שנקרא, קשה להם, הם עייפים, גם אם חלק כן רוצים להאריך, אבל הרוב, בדרך כלל אחרי כזה לילה, אינם יכולים להאריך בתפילה יותר מדי. לא רק בהושענות אנחנו אומרים שיקצר, גם בהלל ינגן קצת פחות. לא יעשה את המנגינות הכי ארוכות. אני לא אומר שלא ינגן בכלל, אבל יכול לנגן בזריזות, לא יעשה באורך. גם כשמגיעים למחירות, אז יש גבאי שהוא סוחר, הוא רואה ציבור גדול באו, הוא אומר, זה הזדמנות, הוא מתחיל לשבח כמה חשוב פתיחת ההיכל, כמה חשוב הקמה, רימונים, הוא לא מפספס שום דבר. בית כנסת צריך הכנסה, אבל גם בזה הוא צריך לזכור, תורך ציבור, יאמר להם, מוריי ורבותיי, אני מוכר את העליות בזריזות. מי שרוצה לקנות, לא יתמהמה. יאמר מהר שנוכל להזדרז, לא נצטרך לעשות תורך ציבור. ימכרו את זה מהר בצורה מהירה. אדם יודע, הוא רוצה לעלות ביום הזה לתורה, עד רבה, יגיד כמה הוא רוצה לקנות. אם כן, כן, אם לא, מישהו אחר יקנה יותר מהר. כיוון כך לא יגיעו למצב של תורך ציבור. כותב לנו מרם בסעיף ב' ונוטלים הערבה ביום זה מלבד הערבה שבעולה והם מברכים עליה. ואומר הרמה, נהגו ששמש בית הכנסת מביא הערבה למכור, כמו שהיה בזמן המקדש, שבית הכנסת היה קיים, השמש היה מביא, גם פה נהגו שהשמש. טוב, זה המנהג הזה קצת היום, הסוחרים לקחו אותו אליהם, הם מוכרים. אבל, מעיקר הדין, היות ויש מחלוקת בגמרא, מה צריך שערבות יהיו? איך אנחנו צריכים שאותם הערבות יהיו, אז איך אדם ינהג? מעיקר, בהתחילה יקנה הערבות כמו שהוא קונה ללולב, שיש בהם שלושה טפחים, 24 סנטימטר. יבדוק שיש 24 סנטימטר לכל הערבה, היא קשרה לחבטת הערבה. בדיעבד, אם אין לו, בגמרא בסוכה ממדלת, שם רב נחמן אומר, צריך שיהיה כל בד ערבה עלים לחים. רב ששת אומר אפילו עלי אחד בכל בד.
אבל זה מכוער. אתה יכול לבוא לעשות מצווה מול בורא עולם עם מעלה אחד, לא ראוי. ולכן, אנחנו אומרים, יש לך הרבה ערבות. תקנה ערבות כשרות טובות. גם כשחובט, חובטים קודם כל על קרקע עולם, לא על קרקע מרוצפת. יוצאים או גינה או משהו שיש קרקע עולם, על זה חובטים את הערבה. אומרים חבית חבית ולא בריך. מה זה? אנחנו חובטים, אבל לא מברכים כי זה מנהג. אנחנו לא מברכים על מנהג. על מנהג לא מברכים. תקשו בחנוכה, מברכים בבית כנסת, במחמת מנהג. יש לזה שם בחנוכה תירוצים, למה? אחינו האשכנזים גם כן יש להם תירוץ, למה בעלי למברכים? זה גם מנהג. גם להם יש בזה תירוץ, אבל אנחנו לא מברכים על חבטת הערבה. כשאדם חובט, לא צריך לחוות בחוזק. יש כאלה, אתה רואה אותם חובטים, הם לא נרגעים עד שנהיה ענן של אבק. הוא חובט כל מכה ומרבה את האבק, כל מי שלידו משתהל. אין עניין כך, צריך לחוות. לא צריך בכל הכוח. להפך, יש עניין לא לדפוק חזק. שהערבה תישאר קשרה גם בחוותה האחרונה. אנחנו חובטים 5 פעמים כנגד 5 אותיות סופיות שיש לנו באלף בית. מנצפח, מם נון, צדיק פה וכף סופית. אלו 5 אותיות, אנחנו חובטים בכל אחד החוותות, אנחנו מכוונים מם נון, צדיק פה וכף סופית, כך אנחנו מכוונים. מסיימים את חוותת הערבה, יש עניין לשמור את הערבה סגולה לשמירה. מכיוון שנעשה במצווה, יש סגולה לשמירה. גם בלולב, אמנם הלולב והאתרוג אסור לפגוע בהם ביום השביעי. עדיין הם מוקצים למצוותם. אני רוצה לאכול את האתרוג ביום השביעי אחרי שסיימתי את... סיימתי. נעיניתי בבוקר, זהו, סיימתי את המצווה. עד יום השמיני אסור לי לאכול את זה. למה? מכיוון שזה הוקצה למצוותו. הוקצה למצוותו, אסור. אבל עדיין זה שייך, המצווה שייכת עד סוף היום. ייגמר היום, המצווה תיגמר. אבל עד סוף היום המצווה עדיין קיימת. אפילו שאתה כבר קיימת את המצווה. והמצווה עדיין שייכת באתרוג. המצווה עדיין שייכת בלולב בארבעת המינים. אני אבוא אליך אחר כך ולא קיימת את המצווה. אני אקח את הלולב והאתרוג שלך, אני יכול לקיים בהם את המצווה? אז עדיין חלה עליהם הקדושה של החג. מה שאין כן בשמיני עצרת אני אבוא אליך. יש לי מה לעשות עם הלולב שלך? הוא מוקצה. אסור לי לגוע בו. אולי אם יש ריח טוב להדסים, מותר לי בגלל ההדסים לקחת ולהריח. אבל הלולב עצמו אין בו תועלת בשבת, בשמיני עצרת. האתרוג יהיה מותר לקחת או לברך עליו הנותן ריח טוב בפירות, או לאכול אותו. מי שיש לו אתרוג אוצר בדין, לא יברך עליו הנותן ריח טוב בפירות, לא יפצע אותו. שם נוהגים אולי בקדושת שביעית יותר. אבל אחרי החג השתדלו, גם מי שלא מקפיד כל שנה לעשות ריבה, השתדל מהאתרוג הזה לעשות ריבה. למה? אוצר בדין, פירות שביעית, צריך לנהוג בהם קדושה. מי שהביא אתרוג מרוקאי מחוץ לארץ, טוב, שם זה אחרת, שם לא צריך לנהוג את הקדושה של שביעית. אחד הדברים שיש בלולב, לוקחים אותו ושמים אותו לשמירה. אומר כף החיים, ישים אותו על גבי הפתח. ישמור לך על הבית. אבא היה מייעץ לכל אדם שיש לו רכב, לשים סט ארבעת המינים ברכב שישמור עליו. האדם אבל לא רוצה, זה מתאפש, מתלכלך. זה גם שביעית? לא, האתרוג לא, הלולב. הלולב הוא השמירה. אומר כף החיים, תשים את זה מעל הדלת, זה השמירה. אבא היה אומר, שים את זה ברכב. הרכב זה מקום סכנה יותר מהבית. אנשים נוסעים ובאים, אנחנו שומעים מדי פעם את התוצאות שיש בכבישים. ולכן, ייקח את זה מיד אחרי החג, יעטוף את זה בנעו נצמד. יעטוף את זה טוב, נעו נצמד, מקצה לקצה, יחזיר את זה לנרתיק, ישים את זה בפגז של הרכב. זה לא תופס הרבה מקום. ומבחינת לכלוך, מכיוון שזה בתוך הנעו נצמד, הוא לא ירגיש שום דבר. אחר כך מגיע פסח, ייקח ויזרוק את זה להש, להסיק את האש, או של התנור של המצות, היום התנורים הפכו להיות מגז, כבר לא משתמשים בעצים, את השריפת חמץ. שריפת חמץ היא מצווה. הרי אנחנו מברכים על, בבדיקה על ביעור חמץ בבדיקה, והכוונה היא גם על השריפה. עשינו בזה מצווה אחת, נמשיך ונעשה בה מצווה נוספת. פעם היו שומרים גם את הסכך.
לשריפת חמץ. היום בזמננו יש את הסקח המיוחד ששומרים אותו משנה לשנה. האדם שיבוא וישרוף כל שנה צריך להיות עשיר. כל שנה ישלם כמה מאות שקלים רק על סקח, אז בזה אנחנו לא רואים את זה בשריפת חמץ, אבל תלולה ואנשים כן זורקים, גם בזה, תלולה בשנייה לזרוק, תנרתיק אין מצווה לזרוק. שלא יזרקו את הנרתיק, חבל, בל תשחית. נרתיק עולה 10 שקלים. אומר לך, כל שנה אני גם ככה קונה. אבל בכל זאת, זה לא מתיר לנו לבוא ולזרוק את הנרתיק, לשרוף אותו סתם, לאבד אותו. תשמור, תביא שנה הבאה לבית הכנסת, שים, תכתוב עליו הפקר, יהיה מישהו שיצטרך. אתה קונה, לא כולם קונים. תמצא למי לתת. לא צריך להשמיד ולזרוק בל תשחית על, אפילו על הנרתיק. אחרי שמסיימים את חבטת הערבה, נכון, שומרים אותה לשמירה. יותר מזה, יש שהביאו, לפי כף החיים, שאדם שיש לו חולי קדחת, יקחו את העלי הערבה, ירתיחו, וישתו את זה, וסגולה שיבריא. או אין להם ילדים. יקחו 3 בדי ערבה מתוך 5, יצלו בהם בשר. אחד לבעל, אחד לאישה, ואחד לשניהם. 3 חתיכות בשר. ויאכלו את זה ויפקדו. כך מביאים לגבי הערבה. לגבי האתרוג ידועה הסגולה, שנהגו לקחת אתרוג סגולה ללידה קלה, סגולה להיפקד בפרי בטן. סבא זכר צדיק קדוש לברכה, בדרך כלל לא היה מספר על עצמו סיפורי מעשיות. אפילו שקרו. היית בא אומר לו, בירכת פלוני, הנה באו לו ילדים אחרי 20 שנה. מה פתאום? לא אני, התורה... רק לא להגיד שזהו. אבל בחזון עובדיה סוכות, הוא כותב שכמה וכמה נשים ש8 שנים, 12 שנה לא היה להם ילדים, לקחו מהאתרוג שלו ונושאו וזכו לפרי בטן. אז בוודאי שיש עניין לקחת מהאתרוג, בפרט אישה שלא זכתה עדיין לזרע של קיימה, זה סגולה טובה להיפקד בזרע קודש של קיימה, זה האתרוג, אבל יש נשים שנהגו לקחת ולנגוס באתרוג בהושענא רבה. זה אסור. שיעשו את זה בשמיני עצרת, אין בעיה. בהושענא רבה, האתרוג הוקצה למקצוותו, אסור. השנה יש לנו בעיה נוספת. כל שנה אנשים שעושים ריבה יכולים להשאיר את זה הרבה זמן. השנה, זמן הביאור, זה ט"ו בשבט. תקופת ט"ו בשבט זה זמן ביאור, זה זמן שכבר אין בעץ אתרוגים, זה הזמן הסופי שצריכים לסיים את הריבה, כל מי שעשה מאתרוגים של אוצר בדין, או אפילו מי שכתף מהשדה. אבל סחורה בפירות שביעית, לא סחורה, נראה. כיוון שזה פירות שביעית, יש זמן ביאור. זמן ביאור זה באזור של ט"ו בשבט, כך צריכים לשים לב, לנהוג ולעשות. נסיים בדין האחרון, מכינה מקודרה שאני מעכב אותו. מביא אחידה בשם הרמה מפנו, שצריך לקרוא 2 מקרא ו1 תרגום. בהושענא רבה. אמנם, מי שיסתכל בחזון עובדיה סוכות, שם סבא ממליץ לקרוא בהושענא רבה, אבל בחזון עובדיה שבת, חלק א', בסוף הלכות 2 מקרא ו1 תרגום, סבא מביא מהרמה מפנו בעצמו שחזר בו, שאפשר לקרוא גם ביום טוב. אז העצה הטובה, אני מציע לאדם, יקרא בהושענא רבה. לא הספיק, שואל אותנו בשמחת תורה מה לעשות, שיקרא בשמחת תורה, או בליל החג או ביום החג, אין הבדל כבר בין לילה ליום, כי אם קוראים ביום טוב, אז קוראים גם בלילה, גם ביום. אם לא קוראים, אז לא קוראים בכלל. אבל בגלל שלהלכה כן אפשר, ויש לנו בעיה נוספת. אין לנו זמן לדחות את זה, מכיוון שמתחילים בקריאה בשחרית בראשית. זה לא כמו בשבת שיש לך זמן עד מנחה שמתחילים פרשה הבאה. בשחרית כבר מתחילים בראשית. אז צריך עוד לפני שמתחילים בראשית לסיים, וזאת הברכה. ולכן מן הראוי יעשה את זה ביום הושענא רבה. יש כאלה עושים את זה מתי? מעלות השחר עד שהחזן מתחיל שחרית. הרי כמה זמן לפני הנץ צריכים להתחיל שחרית? 30 שעה? 35 דקות? 40 דקות? מעלות השחר יש לך יותר מחצי שעה עד שמתחיל תפילת שחרית. זה הזמן שהכי כדאי להתחיל בו את 2 מקרא ו1 תרגום שבזאת הברכה. אחר כך בדרך כלל אדם עייף, רוצה לרוץ לישון. לכן יעשה את זה לפני שחרית, זה הדבר הטוב ביותר. תזכו לשנים רבות, נעימות וטובות. חג שמח.